גיל תמרי, חדשות 13, אנחנו תופסים אותך פה לקראת סוף הקריירה שלך כאן. סוף הקדנציה. סוף הקדנציה. קדנציה שהתחילה לשנתיים ונמשכה 23 שנים. יולי 1998 הגעתי לכאן, בדיוק התפרצה פרשת מוניקה לוינסקי. ביל קלינטון היה הנשיא בבית הלבן. הפגישה הראשונה, הפעם הראשונה שהייתי פה, זה היה כש... נתניהו, ראש הממשלה, מגיע לכאן, קלינטון לא בדיוק אוהב אותו, לא בדיוק מסמפת אותו, הם נפגשים בחדר הסגלגל, אחר כך התגלגלה כמה שבועות אחר כך פסגת וואי עם הפלסטינים, אבל זה בעצם היה הביקור הראשון שלי כאן בבית הלבן, זה היה שבועיים, שלושה אחרי שנחתתי בוושינגטון. מה הקסם של המקום הזה? כלומר, יכולת לחזור אלינו, כן? הוא כל הזמן ממציא את עצמו מחדש. אומרים שאם מישהו רוצה להיות שחקן, הוא הולך להוליווד, נכון? מי שאוהב פוליטיקה ופוליטיקה אמריקאית, זה ההוליווד שלו. וושינגטון, עיר מרתקת. עכשיו, כמה ממשלים, כמה אירועים, כמה תהפוכות המדינה הזו עברה ב-23 שנים האחרונות, זה מטורף, יוני. ואם חושבים שאצלנו יש כיתוב, ימין, שמאל, צריך לבוא לפה ולראות מה זה באמת. פה זה בגדול. באמריקה הכל בגדול. כיתוב בגדול, שנאה בגדול, שני עמים בגדול, אולי אפילו שלושה עמים בגדול. הכל קורה פה בארצות הברית, זה הכל בגדול. זה גם נותן קצת פרספקטיבה. כשישראל בדרך כלל מסתכלת על הצרות שלה ומה שמטריד אותה, ופתאום אתה מקבל את הפרספקטיבה מהעיניים האמריקאיות, אתה אומר, וואלה, הסיפור הוא יותר גדול, יש כאן הרבה יותר רכיבים שנכנסים. ומזכירים לנו שוב ושוב שהיחסים בין ישראל לארצות הברית תמיד איתנים, אבל אתה ראית את זה משתנה. אתה ראית את זה משתנה מול העיניים, זה לא תמיד אותו דבר, זה לא תמיד חזק. זה מאוד תלוי ביחסים אישיים בין ראש ממשלה לבין נשיא. נשיא שיכול, ראש ממשלה שיכול ליצור יחסים אישיים עם ראש ממשלה, זה המפתח. זה היה בין רבין לבין קלינטון. זה לא היה בין נתניהו לבין קלינטון, זה כן היה בין ברק לבין קלינטון, אחר כך עם בוש זה היה לאריאל שרון, יחסים מצוינים, גם אולמרט היה איתו ביחסים מצוינים, וזה הכל הכימיה האישית. עם נתניהו ואובמה אנחנו יודעים, לא צריך להרחיב על זה בהרבה מילים, ואז הגיע טראמפ, ירח דבש, אדם שמעריץ את ראש הממשלה נתניהו, קונה כל מה שהוא מוכר לו, כי הוא לא כל כך גם מתעניין בפרטים, לא עניינו אותו הפרטים, הוא אמר, נתניהו זה מהגוד גייז, כל השאר הם הבד גייז, אני הולך עם נתניהו, תן לו קארט בלנץ', וראינו, ישראל מאוד נהנתה בארבע שנים האלה, ועכשיו ביידן יש לו משקעים מאובמה על תקופת נתניהו, לכן הוא כל כך שמח. יש מקום לחשש? לא, הוא מקבל כל כך בשמחה עכשיו ממשלה אחרת, למרות שנפתלי בנט ימני יותר מנתניהו, אז זה לא עניין, זה גם עניין אישי. והעניין האישי משחק הרבה מאוד בכימיה בין שתי המדינות האלה, אבל יותר מכך, בכל הרבדים אנחנו רואים את הקשר העמוק בין ישראל לבין ארצות הברית, את שיתופי הפעולה, גם בתקופות של בקיעים ביחסים בין המנהיגים, ראינו שיש תמיכה מאוד רצינית לממשל האמריקני באשר הוא במדינת ישראל. נכון שיש כוחות פוליטיים בארצות הברית שהם אנטי-ישראלים, אבל הם לא שולטים עד היום, ב-23 שנים האלה, הם לא שלטו במקום הזה. גיל, אתה תתגעגע? בוודאי, אני כבר מתגעגע.